איידן, טכנולוגיות עתידיות בעם, גיים להציג, משקפי וידאו. משקפי הוידאו הן זוג מיקרו מסכים, בנויים בתוך עדשות משקפיים, והתוצאה, וידאו באיכות גבוהה ובגודל ענק בכל מקום וזמן. משקפי הוידאו מתאימים לכל סוגי הפנים ולכל מצב שתחשקו בהן. האפקט הינו של אולם קולנוע פרטי, ולכם יש את המקום הטוב ביותר. לא משנה איפה אתם נמצאים, מתי שתרצו, תוכלו לשלוף את משקפי הוידאו שלכם ולהתנתק מהמציאות לתוך מציאות חלוקית. משקפי הוידאו מתאימים לתחומים רבים, מרפואה והבטחה, לצפייה בניצחון הקבוצה האהובה, מבלי להפריע לסביבה. כל אחד יכול ליהנות ממשקפי הוידאו. העדשות המיוחדות מגדילות את המיקרו מסכים לתמונה בגודל של כ-80 אינץ' ממרחק של 2 מטרים ובאיכות DVD. האוזניות האיכותיות משלימות את החוויה, מדרך חדשה של גלישה באינטרנט על גבי מסך ענק פרטי ועד לגלישת גלים וירטואלית. עם איידן טכנולוגיות עתידיות, גם הדמיון הוא לא גבול.